בימים הראשונים בארגון אנחנו מכירים המון אנשים בזמן מאוד קצר יחסית. ההמלצה שלנו, במפגש הראשוני תציגו את עצמכם בשם ובתפקיד החדש. ותאמינו לי, מי שמולכם יעשה את אותו הדבר. ככה תוכלו לזהות עם מי תהיו בקשר רציף בעבודה, ושם להשקיע יותר באינטראקציה הראשונית. וזכרו את הכלל החשוב הבא. הראשון לרחל איתכם על קולגות אחרים, יהיה הראשון לרחל עליכם מאחורי הגב. אז היזהרו והתנהגו בהתאם.